גם הוא גדל שם כמו בן, אז זה בסדר גמור. את הרב דורשביץ, הרב יעקב, הדיינים. קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אני מגיע שבת מאופקים, היינו שם בשבת עם הגרעין התורני, עם הקהילה. כמו שכולכם יודעים, זה אחד המקומות שנפגעו קשה מאוד באותו שבת ראש השנה, שבת שמחת תורה. והדבר שאני יצאתי איתו מהשבת שם, זה דבר שקרה שם וקרה גם במקומות רבים אחרים. דבר שקרה שם וגם במקומות אחרים, אנשים יוזמתם, זאת אומרת, לא שגייסו אותם, הלכו ויצאו מביתם, כל אחד עם האקדח שלו, עם מה שיש לו, אחד יצא עם אבן ביד. ונלחמו שם במחבלים, וחלקם שילמו בחייהם. יש מקום אחד ששני אחים שילמו בחייהם, אבא ובנו שילמו בחייהם. אבל הם הצליחו לעצור את המחבלים ולמנוע טבח נורא. עיר גדולה, אפקים זה עשרות אלפי תושבים. אם המחבלים היו משתוללים שם, כמו שהשתוללו ביישובים אחרים, זה היה יכול להיות אסון נורא. אסון נורא. ומי שעצר אותם, זה אנשים שפשוט שמו נפשם בכפם. ועשו את העבודה. אני לא יודע. אני לא יודע אם בן אדם יכול לדעת בכלל להגדיר את הגודל של הערך של המעלה של מה שקרה. אנחנו יודעים שמי שמציל נפש אחת מישראל כאילו יציל עולם מלא. אז תראו לעצמכם אנשים שעצרו את המחבלים האלה, שאנחנו יודעים כולנו מה הם מסוגלים לעשות. ראינו כולם איזה רצחנים הם, ילדים, נשים, תינוקות, גברים. תחשבו על השאלה מה היה קורה אילו לא... תחשבו מה היה קורה אילו לא היה מישהו שעוצר אותם. איזה אסון היה יכול לקרות? עכשיו, הסיפור הזה הוא לא סיפור רק של אופקים. הסיפור הזה היה סיפור שהיה במקומות אחרים בארץ. הרי רוב אלה שעצרו את המחבלים ביום שמחת תורה, זה אנשים שאף אחד לא גייס אותם. פשוט אנשים מסרו נפש, ואני פגשתי את חלקם בחיים, פגשתי אותם גם בבתי עלמין, את המשפחות שלהם. פגשתי אותם בבתי חולים, אנשים שאיבדו יד, איבדו רגל. אני מספר את הדבר הזה, קודם כל כי משם אני מגיע עכשיו. אבל אני מגיע משם עם המון כוח. אתה אומר, איזה עם נפלא יש לעם ישראל, איזה עם נפלא. אין עם כנביא יקום וחרי יתנשא. עם ישראל קם מעצמו, מעצמו, בלי שאף אחד גייס אותו. קם ונלחם ועצר את הרוצחים האלה, את פראי האדם האלה. עצר אותם. אחר כך בא הצבא המסודר, הצבא שבא לפי פקודות ולפי צווים, וגם הם הגיעו הרבה יותר ממה שגייסו אותם. הכוח הזה של עם ישראל הוא כוח שעליו דיבר מקודם הרב שמעון. העם, הכוחות הבריאים שיש בתוך עם ישראל. אז אני מספר את זה כדי... מוצא שבת זה זמן שמדברים בזכויותיהם של עם ישראל. אם אנחנו מדברים עכשיו על זכויות של עם ישראל, לא יודע מי יכול למנות אותם.
לא יודע מי יכול ללמוד אותם. זה פשוט לא נתפס. לא נתפס. ואני אמרתי לאנשים שם, ואני ממש מרגיש את זה. מאז שמחת תורה, כל פעם שאני מברך אשר בחר בנו מכל העמים, אני מברך את הברכה בכפל כוונה. ממש. העלו אותי יום לתורה, צריך לברך אשר בחר בנו מכל העמים, זה אחרת. זה אחרת. אתה אומר, איזה עם? עם קדוש, עם פלא, עם גיבור. עם עוצמתי, עם עם אור, עם תורה, עם ערכים. איזה עם, איזה זכות להיות חלק מהעם הזה. אני מספר את זה כי זה באמת דבר שמאוד מאוד אוחז לבי. אני רואה את זה בחודש האחרון, ראיתי את זה בכל מקום. הסתובבנו פה, בחזית פה, בחזית שם, בצפון, בדרום, במרכז, גם שם יש חזית מאוד רצינית. מול ערביי יהודה ושומרון. בכל מקום אתה רואה שני דברים. גם את החיילים נחושים, נחושים כל כך שאני מפחד, אני לא מפחד, אני כמעט בטוח, שכאשר ראש הממשלה אומר לנשיא ארצות הברית, אני לא יכול לעצור את הלחימה, הוא אומר את זה מכיוון שיש לו 400 אלף לוחמים נחושים שלא מוכנים לעצור את הלחימה. ול-400 אלף הלוחמים הנחושים האלה יש 400 אלף נשים בבית. ועוד 400 אלף, אולי 800 אלף הורים וילדים, ועם נחוש. ועם עם נחוש כזה, אז ראש הממשלה מקבל כוח ואומר לנשיא ארצות הברית, אני מצטער, אי אפשר לעצור את הלחימה. ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. וזה הכל מתחיל מעוצמות שבאופן כואב, אבל התגלו בכולנו, בעם הזה כולו, בשמחת תורה. אני לא, כאילו, לא על זה באתי לדבר, אבל אני לא יכול שלא לדבר על זה. כי זה דבר מאוד חשוב, כי הכוח הזה שמתגלה בעם ישראל, זה לא פעם ראשונה שהוא מתגלה. יש אירוע מאוד דומה, שהרבה שנים למדתי אותו באופן אחד, והתבוננתי בו, פתאום ראיתי שזה משהו אחר לגמרי. שוב, אותו רקע, מלחמת ישראל ופלישתים. כולנו מכירים את הקרב המפורסם של דוד וגוליאת. והקרב הזה, מי לא מספר עליו, זה כבר סמל עולמי. אבל בכל הסמל העולמי של הקרב הזה, ממקדים את המבט במקום הלא נכון. הגודל זה לא שיש פה אחד, דוד הוא הקטן, נלחם בגוליאת כזה ענק, שריון קסקסים. זה דבר חשוב, בלי ספק. יש פה דבר הרבה יותר חשוב. הסיפור היותר חשוב זה מה שקורה עם עם ישראל מיד אחרי שדוד מנצח את גוליאת. הרי זה אותם אנשים שמשך 40 יום עומדים מפוחדים, מפחדים מהצל של עצמם, כשגוליאת בא ומקלל אותם 40 יום, ומחלל שם שמיים 40 יום, ומבזע אותם, והם יושבים כולם מקופדים בתוך קונחייה, רועדים מעצמם, רועדים מהצעקות שלו, רועדים מההפחדות שלו. ואחרי שדוד מנצח את גוליאת, משתחרר בתוכם קפיץ, הם משתחררים מבפנים, הוציא ממסגר נפשי כזה, לאומי. ועם שלם קם, ורודף אחרי הפלישתים, ומכה אותם מגת ועד עקרון, ושוסע את מחניהם, ובאותה שעה לכל הפחות הוא מנצח אותם. מאיפה הכוח הזה בא? איפה הוא היה קודם?
איך הוא יצא מן הכוח על הפועל? זה הכוח של דוד. זה הכוח של דוד המלך שמצליח לחלץ את הגבורה מתוך עם ישראל. עם שהיה נראה הכי חלש בעולם, מתגלה פתאום כעם הכי חזק בעולם. עם כל אבי יקום, אומרים שזה כל אבי. כשאתה רואה אריה, הוא נראה לך הדבר הכי מנומנם שיש. אם אתה לא מכיר את התכונות שלו, הוא נראה רדום. אבל בשנייה אחת הוא מ-0 ל-100. הוא נהיה הכי, הכי מסוכן. וזה מה שקרה לעם ישראל בקרב עם גוליית. וזה מה שקורה לעם ישראל כעת. אני מזכיר את הסיפור של דוד וגוליית, כי כולכם ודאי שמתם לב, ודאי שמעתם, ואני זוכר את אבא אומר, מראה לי את הבעל הטורים שנמצא בסוף פרשת השבוע, שכל אחד לא יכול לעבור את השבת הזאת בלי לראות אותו. אותו בעל הטורים שאומר על הפסוק שחותם את פרשת חיי שרה, שנאמר בישמעאל, אך פני כל אחיו נפל, אומר בעל הטורים בשורה אחת, הוא סמיך לבעל תודות יצחק, לומר לך שכאשר נופל ישמעאל, קם משיח בן דוד. והבעל הטורים הזה הוא מאוד חשוב, כדי להבין מה קורה לנו. הרי כולם שואלים מה יקרה אחרי המלחמה. הרי זה דבר שבכל מקום שואלים אותך, נו, עכשיו יחדות, עכשיו עם ישראל מגויס, עכשיו עם ישראל עוצמתי, כולנו זוכרים מה היה ערב שמחת תורה, מה היה ביום כיפור, כולנו רואים את האנשים ששואפים להחזיר אותנו לשם, אמנם הם מעט, הם בקצה, הם שוליים, אבל כולנו רואים אותם. הם משתוקקים להחזיר את ההפגנות של מוצאי שבת, ואנחנו חוששים, מה, האם זה מה שיקרה? ואנחנו כולנו יודעים את הדברים שאומרים שמלחמה היא סוג של תהליך של בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ירקות, בורא רפואות. יש משהו במלחמה שמצד אחד הוא נורא והיום. אנשים מתים. וביקרתי היום כמה משפחות כאלה. זה מאוד כואב לבקר אלמנה שגם הבעל וגם הבן, לבקר אמא ששני הבנים שלה נלחמו ונהרגו. אחד זה קשה מאוד. ששניים על אחד כמה וכמה. זה מאוד כואב. אבל מצד שני, או מאותו צד אפילו, אתה מבין שכל מלחמה היא למעשה כמו לידה. משבר שהוא כמו לידה. הרב קוק כותב את זה על מלחמת העולם הראשונה. שהיא מלחמה נוראה. מתו בה מיליונים. אבל כל מי שמסתכל בפרספקטיבה של יותר משל 100 שנה, רואה איך העולם משתנה, עלה מדרגה, מהמציאות שאתה לפני מלחמת העולם הראשונה, למציאות שאתה אחרי מלחמת העולם הראשונה. מבחינתנו כעם ודאי. כל האפשרות להיכנס לארץ ישראל, כל הפלטה שלטון הטורקי, האימפריה הטורקית, העוינת, האכזרית, הרקובה, המנוונת, גם מוסרית וגם אויבת לעם ישראל. כולה קרסה. באה האימפריה הבריטית. לא שהיא גאולה, אבל חצי גאולה. צעד לגאולה. היא מצהירה את בלפור. היישוב היהודי בארץ ישראל עולה מ-60,000 ל-600,000 בתקופתה. זה לא רק מספר של אנשים, זה מספר של התיישנות. הכל תוך 30 שנה. נוצרת תשתית למדינת ישראל. גם מלחמת העולם השנייה, שמבחינתנו הכי נוראה שיש, משנה את העולם.
גומרת את החיה הנאצית, או לכל הפחות מכניסה אותה לקונחייה. אין ספק שהעולם השתנה לחלוטין במלחמת העולם השנייה. עם הכאב הנורא והעצום. מלחמת העצמאות. מלחמה שגבתה מחיר דמים קשה מאוד מיישוב יהודי. מתוך 600 אלף יהודים נהרגו 6,000. שזה מספר נורא. מספר נורא. זה לשאלה איך זה מתיישם במספרים של ימינו, המספר האחוזים הזה. אבל מתוכה קמה מדינה, וככה מלחמת ששת הימים, כבר הייתי ילד, אני זוכר את האיום הגדול, 10 מדינות קמו עלינו. האום יותר גרוע מהיום. אם יש דבר כזה יותר גרוע מהיום, יש. ככה הם היו, יותר גרועים מהיום. נורא מהיום. עומד נשיא מצרים, ג'מאל עבדול נאצר, מהים יזרוק אותנו לים, והוא מסתכל באדישות. עוד עוזר לו, מפנה את כוחותיו, שלא אף אחד לא יפריע לו. נשמע הזוי, כך היה. צרפת אומרת, אתם מגלו, הולכים למגלו לקרוס, אז בואו נשפר את היחסים עם הערבים. מטילים עם... הברית למוחרת כדור אחד לישראל. נראה הכי נורא, מבחוץ, הכי מסוכן. אבל שוב, עם כלבי יקום וחערי התנסה, לא ישכב עד יוכל טרף ודם חיילי משתה. לא הייתה מלחמה שעם ישראל התאחד, אולי פעם ראשונה מאז שהוקם, הוקמה המדינה, והיכה את אויביו שוק על ירך, ושחררו את ירושלים, ואת כל יהודה ושומרון, וכך גם מלחמת יום כיפור, שהתחילה בצורה כל כך נורא כמו המלחמה הזאת. עברים ועיניים יש, חרשים ואוזניים למו. עצימת עיניים מטורפת. וגם כל ההתיישבות ביהודה ושומרון באה רק אחרי מלחמת יום כיפור. שהתפכחנו. בורא מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. בעל מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. מלחמות מצמיחות ישועות. איזה ישועה תצמח מהמלחמה הזאת? זה ברור שבמלחמה הזאת אף אחד לא נשאר במקום שבו הוא היה. הציבור כולו זז. ודאי הציבור שהאמין בדו-קיום ובכך שתמלטף את הנחש הוא יהפוך להיות כבשה. כל אנשים, לא כל, רוב מוחלט של אנשים שהאמינו בדמיון הפסטורלי הזה, הבינו שזה לא יכול להיות. והם נמצאים עכשיו במקום שמחפש בית. גם הציבור החרדי הוא לא אותו דבר. חלקו לכל הפוחת מבין שהוא לא יכול לעמוד מן הצד. אחריכם יצאו למלחמה ואתם תשבו פה? חלק גדול מבין שזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות. הם לא יכולים לעמוד מול תביעתו של משה רבנו. מול האמירה הזאת. אתם חייבים להיות שותפים בצורה כזאת, בצורה אחרת. והם מתגייסים להיות שותפים. הרבה יותר ממה שהיה בעבר. וגם אנחנו לא באותו מקום. אגם ששום דבר פה לא חדש לנו. כל מה שקורה היום, אמרנו את זה כבר לפני 30 שנה בהסכמי אוסלו. אני זוכר את אבא אומר את זה בצורה הכי ברורה. שכל ההסכם הזה הוא זיוף. הוא אמר, אוסלו בגימטרי הזיוף. זוכר את המילים. אמרו לו, כבוד הרב. הסתכלו עליו. אני זוכר. באו אליו כל מיני אנשים מהשלטון. רבין ואחרים, ודיברו איתו, ושלחו לו, כבוד הרב, תתקדם. תתקדם, אומר להם. יש מי שמתווה את הכיוון של העולם, מאין באת ולאן אתה הולך.
הכל כתוב פה. ומי שחושב שיותר חכם מאלוקים, הוא לא מבין שלוקח אותנו לאסון. ואוסלו זה אסון. כי כל אוסלו, כל סעיף בהסכמי אוסלו, הוא הפך שולחן ערוך. לתת להם נשק, הפך שולחן ערוך. לתת להם אדמה, הפך שולחן ערוך. להאמין להם, הפך סעיפים מפורשים בשולחן ערוך. לתת להם כסף, הפך שולחן ערוך, הפך איסורי תורה, הפך מה שהתורה אומרת. הפך מוחלט. אי אפשר להתחכם עם הקדוש ברוך הוא. אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. וכל מי שניסה להפוך את השולחן ערוך כדי שזה יהיה מתאים עם הסכמי אוסלו, טעה. כי אי אפשר להתחכם עם הקדוש ברוך הוא. והיום העולם מתפכח והבין שזה הכל דמיון. משה אמת, ותורתו אמת, והם בדעים. זה מה שאנחנו רואים היום. זה מה שאנחנו רואים היום. והשאלה מה יקרה מחר? מה יקרה מחר? מה יצמח? מה מצמיח ישועות שיצא מהמלחמות האלה? זה מה שאומר בעל הטורים. כשיפול ישמעאל יקום דוד. והחידוש הוא שדוד הוא לא מישהו שאתה רואה בחוץ. אומר הרב חרלאפ, דוד זה תכונה בך. כמו שכאשר דוד מנצח את גוליית, אז כל אחד מישראל מרגיש את הגבורה המפעמת בתוכו. אותה רוח השם, רוח גבורה שמפעמת בדוד, אותה רוח פעמה גם בשמשון. כשיצא שמשון, ותחל רוח השם בפעמו, אומר התרגום רוח גבורה, זה היה רק בו. הוא נלחם, הוא מפיל את הפלישתים, הוא מפיל עליהם את הבית, וכל עם ישראל יושב ומחבק ידיים במקרה הטוב, לא מסגיר אותו בידי הפלישתים. במקרה הגרוע, בני יהודה מסגירים אותו בידי פלישתים. הוא לבד. אבל אצל דוד זה אחרת. כאשר דוד מנצח את גוליית, כל העם! רוח השם מפעמת בכל העם. זאת רוח הגבורה שאנחנו רואים עכשיו. רוח הגבורה זה בתחל רוח השם לפעם בעם ישראל. אלה ההגדרות של חז"ל. אלה ההגדרות של התורה. רוח השם מפעמת בתוכנו. זה הכוח של דוד. לגרום לרוח השם לפעם לא רק בתוכו, אלא גם בתוכם. פתאום רוח השם מפעמת בתוכם, וכולם רודפים אחרי הפלישתים, וזה מה שקורה לנו עכשיו, בחודש האחרון. זה מה שראיתי שקרה באופקים, זה מה שקרה בכרם שלום, זה מה שקרה בכיסופים, זה מה שקרה בכל מקום. בכל מקום. אמרתי לתושבי אופקים, אתם חייבים לרשום את הסיפורים האלה, וללמד אותם לא רק לילדי אופקים, אלא לכל מקום. זה אמור להיות ספר הלימוד של ישראל. זה ספר הלימוד. כי זה רוח השם שמתגלה בגבורה. כי זה רוח השם שמתגלת בכל עם ישראל. וזה מה שאומר בעל הטורים, כשמנצחים את ישמעאל, צומחת רוחו של דוד. כותב את זה
גאון עזרא מתפארתנו, בעל הבן איש חי, בספר בלעיה בן יהודה, כשהוא מסביר על יתרה ישמעאלי ויתרה ישראלי, אז הוא אומר, כתוב על עשיו, שאין עשיו נופל, אלא ביד בניה של רחל, שכאשר נולד יוסף, אומר יעקב ללבן, שלך נבלך על מקומי. כולכם מכירים את רשי שאומר, בית יעקב אש, בית יוסף להבה, בית עשיו קש, אין עשיו נופל אלא ביד בניה של רחל. אבל זה עשיו. עשיו ביד בניה של רחל. ישמעאל, לעומת זאת, נופל ביד דוד, ביד בניה של לאה. אלה שתי קליפות שונות, עם שתי תרופות שונות. והתרופה להפיל את ישמעאל היא על ידי דוד, זה גם מה שאומר בעל הטורים, ומקור הדברים הם בתוך, בכתבי בזוהר הקדוש. אנחנו צריכים להבין שזה מה שאמור לצמוח בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. והאמת היא שכשהסתובבנו בין המשפחות, משפחות הנופלים, אז ביקשתי מכל אחד שיספר לנו קצת על על האדם שמסר את הנפש ונפל. לא רק על האירוע הזה שהיה במותם, אלא על חייהם. ובאופן מדהים ומפליא, אתה שומע שכל אחד בחיים חיותו, בחיים חיותו היה אדם שגילם בתוכו את כל או חלק מהתכונות של דוד המלך. אתה רואה איך תכונות דוד המלך צומחות בתוכנו. זה מה שאומר הרב חרל"פ, ביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם, שבדור הזה צריך כל אחד לחפש, ללמוד את תכונות דוד המלך, ללמוד אותם, למצוא אותם בתוכו, לטפח אותם בתוכו. כי כשהתכונות האלה יצמחו בתוכנו, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, אז נזכה לראות את מלכות בדוד. כי מלכות בדוד זה לא אדם אחד שבא כמו שמשון, עושה את העבודה והולך. זה עם. כל עוד עם ישראל לא מכיר במעלת דוד, הוא יושב בחברון. 7 שנים. יש שבע במחי שמנסה למלוך. יש משיבושת שמנסה למלוך. לוקח זמן לעם ישראל להבין, להכיר במה שבחר השם. יש אירועים שונים שמזמנים את עם ישראל לאט לאט. לדעת את מה שהוא כבר יודע. לפעמים זה בא בעקבות סיפור לא נעים. כמו הסיפור עם אבנר, שאומרים לו, תשמע, התעסקת עם האישה לא נכונה. הוא מתעצבן ונעלב, מי אמר לי? ולמה אתה אומר לי? ואז הוא בא ואומר, טעיתי. השם בחר בדוד ואני הלכתי נגדו. זה אירוע לא נעים, אירוע צדדי, אירוע מטופש, אולי אפילו מעליב, מבייש. אבל בסופו של דבר, כל הנחלים הולכים על הים. אלוקים בחר, אלוקים קבע, אלוקים סידר, ובסוף כל המערכות מכוונות את עם ישראל להסכים, להמליך את מלכות בדוד. זה מה שקורה, כך דוד מולך. כשעם ישראל עובר את התהליך הפנימי בתוכו, זה עבודה שלנו. זה העבודה שמתרחשת עכשיו. אני אומר לכם ש נשאל אותי פעם, מה אתה אומר לחיילים שאתה נפגש איתם? אני אולי לא אומר להם כלום. אני רק אוהב אותם, ואני רק מברך אותם, ואני רק מחבק אותם.
פעם, בדי פעם, רוצה לומר להם איזה משפט או שניים. אבל זה לא העיקר. מה שהם צריכים לראות, זה שעם ישראל אוהב אותם. ואני אומר להם, דעו לכם, אני לא בא בשם עצמי. עם ישראל אוהב אתכם. יש לכם ספק, תראו כמה מנגלים יש לכם פה. אני אומר להם, דעו לכם. אני לא מוסמך לומר לכם, אבל הריח שולה מהמנגלים האלה, יש לי ספק אם זה לא מריח בשמיים כמו קטורת הסמים, כמו עולות וכמו זבחים. האהבה הזאת שעם ישראל משקיע בכם, שלפעמים זה עד להתפקע, כן? האהבה הזאת היא מה שעם ישראל צריך לראות. כמו שכתוב, כל ישראל ויהודה אוהב את דוד. שיש אהבה גדולה כל כך בין אנשים. זה מה שמתגלה עכשיו. כי מה זה ההתגייסות הזאת? נספר לכם סיפור כדי להמחיש. יש יהודי אחד עשיר בצפת. ובשבוע שאחרי שמחת תורה, חששנו כולנו בצפת, כמו מקומות אחרים, שהערבים בגליל, השתחרר להם הקפיץ, והם נסו לחכות את מה שעשו אלה מהחמאס. וגם הם התחילו, יציאו נשק מהמחסנים, ויעלו על צפת, יעלו על מקומות אחרים. ואז במהירות הגענו כיתת כהנות בצפת, והיה צריך נשקים. ועד שהמדינה התארגנה, אז עשינו חשבון, כמה עולים נשקים, קיצור, הסתבר שחסר מיליון שקל. הרמתי טלפון לאיזה... אמרו, תשמע, אחי, ככה ככה העניין. אמרו לי, כמה נשקים? אמרתי לו, כמה? מיליון שקל. אמרו לי, טוב, תעביר לי מספר חשבון, אני אעביר לך. 5 דקות שיחה, נדיב, נכון? כל הכבוד. נשאל אתכם עכשיו, תגידו לי, מי יותר נדיב? מי שנתן לך בתוך 5 דקות מיליון שקל, או מי שהולך, יוצא למילואים. ועדה יוצא למילואים. אדם שיוצא למילואים, מסכן את החיים שלו. אדם שיוצא למילואים, כל אלה שיוצאים למילואים, זה כמו יצחק הולך לעקדה. יצחק הלך לעקדה לבד, הוא ואבא שלו, אברהם. 400,000 אנשים יצאו לעקדה. הם וההורים שלהם. זה הרבה יותר. כל הכבוד לנדיבים שתורמים מיליונים ותורמים עכשיו הרבה מאוד. פגשתי הרבה מהם. פגשתי אותם, אנשים נפתח להם הלב, זה לא הכסף, זה כמו שהמנגל זה לא הבשר. זה הלב, אהבה. אהבה עצומה שיש בעם ישראל שאתה הולכי לו. זה התכונה של דוד המלך. הגבורה הזאת, ההתגייסות הזאת. עם כלבי יקום וכארי יתנשא, זה התכונה של דוד המלך, זה התכונה של מלכות בדוד. שהיא מפעמת בכל העם. ואתה גם רואה כל כך הרבה ענווה. אתה אומר לאנשים, אתם יודעים איזה מעלה אתם? לא, כבוד הרב, זה לא אני, זה הוא. אנשים שמסרו נפשם בפועל ממש, מצטנעים, ודוד הוא הקטן. אתה ממש רואה את התכונות האלה של דוד המלך צומחות, ממש כמו שכותב הרב חרלאפ. וראיתי את זה כתוב גם כן, הרבי מחב"ד כותב את זה. הוא כותב ש... משיח, הכוח של משיח, הוא צומח בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. לכל אחד מאיתנו יש
ניצוץ של המשיח בתוכו. וכדי שמשיח יבוא, אנחנו צריכים להצמיח את התכונה הזאת שבתוכנו, לתת לה כוח, לתת לה עוצמה, ללמוד אותה, להבין אותה, לזהות אותה, ולתת לה נוכחות בתוכנו. הוא כותב שהיא מתחזקת ומתחדשת בכל ראש חודש. אותה תכונה היא לא שם, היא בתוכנו. האמת היא שיש הרבה מקורות לדברים האלה שכותב הרב חרלף, וכותב אבי מחבד. מי שמתבונן בתיאור שהתורה מתארת את המשיח, אז יראה שהתורה לא כותבת משיח. במפורש, ברמזים כן. בנביא זה מופיע, גם כן, לא פעמים רבות, ממש פעמים נדירות, מופיע. וכשהתורה מתארת את הגאולה, היא לא מתארת את מלך המשיח. היא מתארת את מה שעם ישראל עושה. את קיבוץ גלויות, את חטפו מכם 500, את הארץ של פריה בעין יפה, את המבט של הגויים על עם ישראל, את כל הדברים שאנחנו רואים בימינו, שקורים לנו, שצומחים בתוכנו. זה ברור שבסופו של דבר יש מישהו שמרכז את הכל, ומוביל את הכל, ומוליך את הכל לכיוון אחד. אבל בסופו של דבר זה תהליך שעובר עלינו, ועובר עלינו. הרי אנחנו העם שהיה לפני 80 שנה, הפחדן באומות, ואנחנו העם שעכשיו הוא החזק באומות. חזק, לפעמים. רק השבוע, ישראל ישמה את החטא שלוש, זה כלי נשק שאין כמותו בעולם. אין כמותו בעולם. אין. לא רוסיה, לא ארצות הברית, לא סין, ושום מעצמה לא מצליחה לייצר אותו. רק ישראל. רק ישראל. אז אלוקים נתן לנו את הכוח הזה. אבל כל אחד מבין שהתכונה של דוד היא לא רק לנצח במלחמה. דוד הוא לא רק זה שמרסק את אויביו, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. דוד הוא תהילים. דוד זה צדקה ומשפט. כי אי אפשר לנצח את החמאס רק עם הפגזות של חיל האוויר, של התותחנים, של חיל שריון. את החושך לא מנצחים במקלות. את החושך מנצחים באור. אז צריך לפעמים לשבור לו את העצמות עם מקלות, כמו שדוד עשה, כמו שאברהם עשה, כמו שמשה עושה. יש מצווה לשבור לו את העצמות. ויבורכו כל החיילים ששוברים להם את העצמות. ותבורך הממשלה שתתן להם את הכוח לשבור להם את העצמות. אבל זה לא מסתיים בזה. דוד מביא חלופה לתרבות העוול שהייתה בדורו. אברהם מביא חלופה. הוא לא רק שובר את ארבעת המלכים, הוא מביא תורה של אור. דוד מביא תורה של אור. תפקידנו להביא תורה של אור. שאומרים אי אפשר לשבור את החמאס, חמאס זה רעיון. נכון שחמאס זה רעיון. ולשבור אותו למקלות, זה יצא טובה, אבל זה לא מספיק. כדי לשבור את החמאס, צריכים להביא אור. זה תפקידנו. זה תפקיד משיח בן דוד. זה תפקיד כל אחד ואחד. זה תפקיד בית מוריה. זה תפקיד כל הגרעינים התורניים, כל הישיבות, כל האולפנות, כל המדרשות,
כל עובדי התורה. כי בסוף כל הקשר התחיל לא מחוסר נשק. מעיוורים ועיניים יש. מתפיסות עקומות שלא מתחשבות במה שכתוב פה בבית בארון הקודש, בספר התורה. תפיסות של הקוראן בכפירה. בהתעלמות ממה שאמר ריבונו של עולם. אז חייבים להחזיר את ההנהגה לחיבור לתורה. תורה לא יכולה לפסוק רק בהלכות בשר וחלב. תורה צריכה לפסוק בשאלה, בקוד האתי של צה"ל. את מי חיל האוויר יכול להפציץ? האם מותר או אסור להפציץ את בית החולים שיפה בעזה? שם התורה צריכה להכריע. אבא כמה פעמים הראה לי את הגמרא המפורסמת, מסכת ברכות, איך דוד המלך היה מנהל מלחמות. איך, מהו המסלול של השאלות שהוא היה מתייעץ כדי לקבל החלטה אם יוצאים למלחמה ואיך יוצאים למלחמה ומה עושים למלחמה. שולחן הממשלה צריך להתנהל על פי הכללים של התורה. לא רק שולחן שלך בבית. כך מתנהלת מלכות בדוד. לשם אנחנו צריכים לחתור. לשם אנחנו צריכים להגיע. זהו, אחיי ורעיי. ביקש ממני הרב שמעון לומר משהו. אז אולי קצת הערכתי. אבל זה מה שצריך לצמוח עכשיו. לאיזו חכם הרואה את הנולד. אתה יודע למה אנחנו חותרים, לאיפה אנחנו צריכים להגיע, מה היעד שלנו, וצריכים כבר עכשיו להיערך את זה. אנחנו חייבים לדעת שהפתרון האמיתי לחמאס ולכל החברים שלו, מאלקאידה ומהדאעש ומהחיזבאללה ומהפתח ומערביי ישראל, להכניע את הרעיון הזה שנקרא חמאס, זה באור. וכבר היו הרבה רעיונות עיוורים בעולם שעברו ובטלו. הייתה פעם אלילות, כמעט ואין, יש עדיין בקצוות. הייתה פעם עבדות, העולם התנהל על פי העבדות. זה היה רעיון, הרבה ישמו אותו, עם אכזריות אינסופית. וברוך השם, עבר מן העולם כמעט ואין. היה פעם אכזריות, קומוניזם היה פעם. כי איים להציף את העולם. נשבר. כשאתה מביא אור, רעיון החושך הולך ואיננו. אז נשארו כמה משוגעים שעדיין מאמינים בזה. היה פעם נאציזם, איננו כמעט. יש את הטרור האסלאמי המשוגע. אם אנחנו נביא אור, החושך יעבור. הנה החושך יחסה ארץ וערפה לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה, והאור שמפיע מעם ישראל, הוא הופך להיות אורו של עולם, יהיה רצון במהרה בימינו, אמן. בהוראת הרב שמעון, אז כמו שהרב אמר, הדבר הכי טוב שכל אחד יברך את חברו, והרב שמעון יברך אותי. בוא, הרב, בוא. אמרת? בוא. הרב הרשביץ. יש כאן עוד כהן. נו, שכל אחד פה ישים שתי ידיים על ראש חברו. נו, כל אחד, שתי ידיים על ראש חברו. שתי ידיים. על הראש. על הראש, על הראש, על הראש. ותברכו, מי שברך, נו. מי שברך. נו, תמשיכו. כל הבית הדין שלכם. שמשמור אותך, ואותך הרב שמעון. צריך להגדיל תורה ולהגדיל.
אמן. שתלמידים שלך אין פרץ ויוצאת בן צמחה ברחובותינו, ונגדיל תורה ולאדירה. אמן. להביא את תורת השם לעם ישראל, עוז וגבורה. אמן. תזכו וימצו. אמן. רבם של ישראל. היום בטעות, לא בטעות, הודעתי בקהילה של הרב מרדכי אליהו, שאמרו, הוא לא יכול לבוא. האמת היא, זה לא טעות בכלל. ברוך השם שאנחנו דוחים, שבנו של מרן, ראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, נכד נדיב וקדוש לברכה, אמרנו לרבינו. ונשמע את הרב, רק הרב אמרו שיבדל לחיים ארוכים וטובים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוחות ובריאות, להמשיך לרומם את עם ישראל, להטמיח קרן ישועה של עם ישראל. בעזרת השם, תודה רב על כל התורה הגדולה. קדיש הרב. קדיש רבי חנניה בן הגשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא להתנקות ותתפעל. לפיכך יבא להם תורה מתנות, שבה אדוני החפץ, למה תתקום, ובדין תורה וירדיה.